שהחושים נעשים אלוקיים. כן, שאלה יפה. אנחנו שואלים את עצמנו, איך נדע שהחושים שלנו נעשים אלוקיים? אז היום אני מבין שכל העבודה שאני עושה בתוך התהליך הזה של ניצחתי ואנצח, זה לעלות ולהגיע להיות ברמה של תודעה. כן? מה רוצים ממני משמיים? שאני בעצם יגיע למין מצב שאני מתעלה יותר ברמה של התודעה שלי. שאני נכלל בעוד עולם. רובנו, מבחינתנו העולם הזה הוא מסתכם בשתייה, צרכנות, קניות, ממון, תפאורה. זה מה שאני קורא לזה. וילה, מכוניות, חיסכון בבנק. כמה חסכתי, כמה אני. אבל מה מבקשים ממני משמיים? שאני אעצור, שאני אשאל את עצמי מה אני עושה כאן, מאין אני בא, לאן אני הולך, מה עם החיים האלה? האם אני חלק ממשהו? האם אני קשור למערכת יותר עליונה ממני? מה שהקראתי לכם כעת, ואתם תכתבו את הדברים האלה, זה נקרא נפש בהמית. כן, כשהתחלתי את התהליך הרוחני, אני מתחיל בעצם לחוות חוויה קצת יותר פנימית של אהבה, של יראה, של דו-שיח רגשי, שהוא מתחיל ביני לבין עצמי. ומה אני מבקש? שהקדוש ברוך הוא יאיר עליי לפעמים הארת פנים. מה זה הארת פנים? שבעצם יהיה לי את הרוח הזאת, אשר היא תגיע אליי ותנהל אותי מבחינה רגשית. לא רק תנהל אותי, היא גם תטלטל אותי רגשית. כן, לאט לאט אנחנו בעצם מבינים שהשמיים הם קלף והאדם מצייר את התמונה.